שם פתחו לא רק את המספרות, אלא פתחו גם את מכוני היופי. ריקי, נראה לי את כבר אחרי הכל. כן. כן, אז יש כאלה שכבר גם כאן חזרו לעבוד. ג'ני, אחת מהם, קוסמטיקאית, היא מספרת שהטלפון שלה מהבוקר פשוט לא הפסיק לצלצל. אביגיל היא בין הלקוחות החכמות יותר, שפשוט התקשרו מבעוד מועד ואמרו, ברגע שזה נפתח, אני הראשונה, והיא כבר קבעה תור להכל, צבע, שיער, ציפורניים, הכל. אביגיל, את באמת היית חכמה. לקחתי את זה בחשבון שיהיה עומס. ולכן התקשרתי מבעוד מועד. למה? למה זה כל כך חשוב? את יודעת, סך הכל ציפורניים... הרגשה טובה. אני רגילה לעשות את הטיפול הזה כל שבוע, וחודש וחצי לא לעשות את הטיפול. זה די קשה. גם הנראות חשובה. ג'ני, אנחנו רואים את המסך הזה שכאן חוצץ ביניכם. מתי הספקת לשים את זה בכלל? וואו, היום הבאתי אותו. היום. הזמנתי אותו לפני יומיים. וזה ממש הגיע לך בול בזמן, אני מבינה. אתמול בערב הוא הגיע, כן. המצב באמת כל כך מטורף כמו שאנחנו שומעים? מטורף, מטורף, מטורף. מבחינת הזמנות? וואו, הטלפון לא מפסיק לצלצל, והודעות. ויש מקום לכולם? משתדלת להכניס את כולם באותו יום. וואו, אבל אם עכשיו אני מתקשרת ואני רוצה לקבוע איתך תור, למתי תקבעי לי? לשבוע הבא. עד שבוע הבא? אי אפשר יותר מוקדם? כרגע לא, הכל מלא. ואת מבינה שכל הזמן הזה ישבת בבית, או עזרת לבעלך, מה התחושה ברגעים האלה שאת פתאום חוזרת לעבודה סוף סוף? וואו, כאילו יצאתי לחירות. ממש כך, יצאת לחירות. ומה הלקוחות אומרים לך כשהם מתקשרים בטלפון? בבקשה, בבקשה, תכניסי אותנו. יש כאלה שאת אומרת להם, אין מה לעשות, אין לי מקום? אני באמת שאין. היום באמת, באמת, אין. מעולה. טוב, אז כן, אנחנו כאן נמשיך ונראה את התור כאן מתנהל, ואביגיל תמשיך מכאן גם לשיער ולצבע, וזהו, ככה זה בכל המספרות והמכוני יופי שנפתחים כאן בבאר שבע. אוקיי, תודה רבה.